au. אחד מת, איפה? ימין, ימין. מה יש לך? מה אתה עושה? נייס. אין תלם. הולי שיט, כן. מה? בית וואט. זה כי יש לו... גר. To play counter streak. אין זה עונה. נעשה, נעשה. נפטרים יורים אחי, אי אפשר להתחיל לשחק, מה זה אחר הזה? אתה קפצת, לא אי אפשר להתחיל לשחק. אני אפילו עשיתי ספאון. אתה קפצת. קפצתי אפילו, וואו מי גד אחי. יש לי איזה ברקורד, אני לא מבין על מה אתה רב איתי. יש שם, אחי, אני סתם קפצתי, אני נכנס ואתה ישר יורה בי. סתם קפצת את הבחירה שלך? אתה עברו כמה שניות אחרי שזה. אני לא מכוער. כבר לא שם. הוא מת. מאיפה? מול, אז אני מאיפה אחי, הוא יכול לעשות את זה בשנייה לת כל צד, הוא צחק, אל תהיה גרוע. יותר מדי, צ'יקן באוזניים שלי, יותר מדי. מה אכפת לי, אמפו, חלאס עם הטראש טוקים, נשחק. רואה, אתה יותר מדי טוקסיק, יותר מדי, די. רואה, אתה טוקסיק שאין תל, אחי, סתם לסתום. אני טוקסיק גרוע. כן, אני חופר. אתה טוקסיק, אז אני חופר. הוא למעלה, נחמה. למה אתה עונה לו? נייס, בואי. Oh my god. Oh my god. To play Counter Strike. No, Yoni. Ma. Wait, you thought? לא, אבל... אבל ג'ט ריווייב מי. כן. יוס פרס איקס. טוב, זה מה שהתכוונתי. מה אתה פאק? לא התכוונת לכלום פה שצעקת לי נו יוני. כן, רציתי שתעלה אליו. טו! טוב שלך יסוס. יחדרת אגוז מלך. הוא אמר עכשיו יהיה חתיכת אגוז מלך או שדמיית? לא, כי הוא אמר שכל פעם שאומר אגוז מלך זה N-word. איזה N-word? גזענות יתר. למה שתגלה את זה, זבל? וואי, בוא נדבר על זה שהריתי בו דרך הבוקס. בוא נדבר על זה. לא, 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 לא! אוקיי, הנה. בוא נדבר על זה שהריתי בו דרך הבוקס, עלק. לא, מה זה הקמנט הזאת? ג'ט הליווי מפליז, הליווי מי איזה לומדי. הוא היה בחמאס, הוא לקח מהם את הקמנט. רק את הטאוואפ שלך, מה אתה עושה? הוא עיניי פשוט. מוטריד אנשים שאותו... לא, זה מצחיק. אני לא מטריל, זה מהלך ידוע. מהלך ידוע מה? כן, אחי, הם רואים, התבלבלו, פרצו אותי, בסוף הרגתי אחד ועוד שנייה, כאילו... ביי. וואי, אדם אני מת על הדבר הזה, אני לא יודע מה שמת בזה טוב. מת לי מי מניחה? זה אני שמתי, לא? שיר שלי. חכה את הפיגז לפיגז, זה באמת. ימינה, ימינה. אז וואו, שחי. אתה לא מקשיב, שאין קהל, אתה לא מקשיב לי. אני יודע, אחי, אבל... לך ימינה, יש לך חרש?
לא אחי, אני יודע, אבל... אז למה לא עכשיו סוזים, אתה יודע? בגלל שאתה לא וסילי אחי, אתה לא קורץ מטרף. אני חושב את כל מוספרם שלי להגיד לך לאן ללכת בלי למות. וסילי זה הפיצול השיעוט של שנטה, שהוא מאמן רוסי של ולורנט. הוא בא לעשות לי נאי. אאוט מקרוב, לול. חדש בי. אני מצאת למהלך המטורף שלך. כן, אחרי ברו. מישהו פספס אותי במקום עכשיו בכוונה. הגופה שלך מחליקה על המעקה עליך. מת. Thank you. קרוב, פקעתי בך? Oh my god. חייב לי שואר אותה אחד. הוא עליי, נכון? כן, אני שומע אותו. היי, נו. נכנחה. פרש בי. די אחי, אומייגאד. באתי לשאול אותך למה אתה לא מפיק ואתה שמתי לב שאתה מת. לול. מסקנה לא למות. What the fuck? GG איזה. Nice try. זה היה קוויק סטופ. מה? הוא בכלל. מימין. אולי רגע. זה עונה אחים, שניים! מה אתה אומר? שתיים. לא, לא, אחד ששניכם תעמדו כאילו, כוונו עליי. כן, מה אתה חושב שהם יעשו כאילו? לא, לא. אם חייבתי רק טיים אחד. כן, אתה יכול להסתכל למעלה איך כאילו... אם אתה יודע. מה? שטוק שטוק שנדל. מה אליי בקראוט? נפל לי עכבר, אז לא לראות בי רגע, אוקיי תודה. הוא יורה בי על זה שאני עושה ספאן על השנייה אחי. לא באמת.